מנור סולומון ואוסקר גלוך נמצאים בסיטואציות דומות אבל שונות. שניים מהשחקנים הכי טובים שיש לנו בכדורגל הישראלי פותחים את העונה, ולמרות שזה רק מחזור ראשון בליגה האנגלית ומחזור שני בליגה האוסטרית, יש פה כמה דברים שאפשר לשים אליהם לב, ומצד שני גם לנסות להסתכל על התמונה היותר רחבה ויותר כוללת. אפשר להתחיל עם טוטנהאם, שבמשחק הראשון ללא הארי קיין יצא למשחק קשה נגד ברנטפורד בחוץ, והאמת שמי שהרשים אותי אחר במשחק הזה זה מדיסון, ששיחק מאחורי ריצ'רליסון, ולתחושתי אם הארי קיין היה משחק היום הוא היה מסיים עם 5 בישולים בערך. נתן כמה מסירות מפתח אדירות והצליח הרבה פעמים לפתוח את הצפיפות, וגם בישל 2 שערים. זה הרגיש יותר כאילו זאת הקבוצה שלו יותר מאשר הקבוצה של סון, שהיה ממש בגדר נעלם במשחק הזה. שימו לב, מדיסון עם 6 מסירות מפתח, יצירת מצב מסוכן אחד, ריצ'רליסון ששיחק בתור חלוץ במקומו של הארי קיין פחות הרשים במשחק הזה, ולתחושתי טוטנהאם תעשה מהלך ותנסה להביא איזשהו חלוץ בעל שיעור קומה הרבה יותר גבוה, למרות שריצ'רליסון, אתם יודעים, הוא שחקן נבחרת ברזיל, אבל שנה שעברה הוא כבש רק שער אחד. ומנור לא שותף במשחק הזה, הוא היו רק 3 חילופים שפוסטקוגלו עשה, וגם הם חילופים בדקות האחרונות, אחד בגלל פציעה של רומרו אחרי השער שלו, ואיוון פריסיץ' עלה לפני מנור סולומון באגף השמאלי, שזה דבר שכן צריך קצת להדיר אותנו, כי מנור היה מבחינתנו, לפחות על פי התפיסה במשחקי האימון, המחליף של סון בקו השמאלי. אבל במשחק האחרון נגד ברצלונה דווקא פריסיץ' פתח באגף השמאלי ומנור פתח באגף הימיני, ולא הרשים, היה לו משחק לא טוב. עכשיו פה צריך כן להסתכל על התמונה המלאה ולחכות, צריך להיות סבלניים. מנור חתם על חוזה ל5 שנים, זה לא אומר שהקבוצה מושקעת בו ברמה עכשיו שהיא תיתן לו לשחק בכוח, אבל הוא מתישהו יקבל את ההזדמנות שלו והוא יצטרך לקחת אותה ברגע שהיא תגיע. מכאן נעבור לזלצבורג, כי במשחק בזלצבורג לפחות אוסקר גלוך כן שיחק בניצחון 2-0 של זלצבורג, והאמת בכמה דקות שהוא שיחק הוא היה לא רע בכלל, הוא נתן כמה מהלכים יפים. הוא יכל לסיים את המשחק הזה עם 3 בישולים בערך, אם לא קצת חוסר מזל בנבדלים על סנטימטרים של קונאטה, וגם הוא הגיע לזלצבורג בתור פרוספקט. אבל מה שאותי מדאיג בסיטואציה שלו בזלצבורג זה שעוד בהמשך למה שהיה בסוף העונה שעברה, שהוא יצא מהרוטציה, וגם בתחילת השנה הזאת הוא התחיל אותה על הספסל, מרגיש שמשהו שאמרו המנהל המקצועי או המאמן לא סופרים אותו, או כי באמת האימונים שלו לא מספיק טובים, או כי הם לא תופסים היכולות שלו בתור שחקן, או שיש לו מגרעות כאלה ואחרות שהם רואים אותם בתור משהו שבאמת אי אפשר לעבור עליו על סדר היום. אבל זה כן מדאיג שהוא לא מקבל את הקרדיט, ולהיכנס במשחק ליגה ל6 דקות בערך אחרונות, וגם אז שאנחנו מדברים כאן על המהלכים שהוא ייצר, זה הרבה בגלל העובדה שאוסטריה וינה שלחה את כל השחקנים למעלה והשאירה את ההגנה של הפרוצה. למעט, צריך להגיד את האמת, כדרור אחד שהוא עשה בדקה 88 שהוא התחיל בכנף השמאלית ועבר בין איזה 5 שחקנים, ובסוף מי שעצר אותו זה מלטן מלטקסה, אבל הוא החל לתת כאן אקסטרה פס, היו 2 שחקנים פנויים וניסה לעשות עוד דריבל ועוד דריבל, ובסופו של דבר הסתבך וגם קיבל כרטיס צהוב מהמהלך הזה. מנגד באוסטריה וינה שיחק מלטן בלטקסה, אבל לא היה לו יותר מדי הזדמנות להתבלט לטובה, כי באמת כל ההתקפה של אוסטריה וינה עלתה למעלה, הפקירה את ההגנה, וזלצבורג הייתה יכולה לסיים כאן עם 5, אם לא בדקות האחרונות עבר היה מתערב ופוסל כמה שערים. אבל מה שאותי באמת מדאיג זה מעבר לעובדה שעד עכשיו גלוך קיבל סך הכל 21 דקות בשלושת המחזורים הראשונים באוסטריה, זה העובדה שהמנהל המקצועי שהביא אותו עובר לביירן מינכן, וכרגע הוא נשאר עם מאמן שעל פי מה שנראה כרגע לא יותר מדי סופר אותו עד להודעה חדשה, או עד שהוא יוכיח אחרת, ובמחזור הקודם הייתה לו אחלה של הזדמנות להוכיח אחרת במצב של 1-1, והוא החתים מצב אדיר לכיבוש שער לצערנו, וכרגע הוא נשאר עם מנהל מקצועי שאני לא יודע איך הוא תופס ממנו ועד כמה הוא תופס ממנו. הוא לא היה אחראי להבאה שלו, הוא לא היה אחראי לתשלום שלו, ובדומה גם למה שאנחנו אומרים הרבה פעמים על ה-NBA ואיך שעובד שם כל העניין עם הג'נרל מנג'ר וכן הלאה, גם פה יש עניין דומה של שחקן שמגיע תחת מאמן מסוים או תחת מנהל מקצועי מסוים, והם מאמינים בו ורוצים שהוא יצליח, וכרגע אין לו את המנהל המקצועי ואין לו את המאמן שרצו שהוא יצליח בהתחלה. אז הוא נמצא במקום טריקי מאוד, בשלב מוקדם מאוד בזלצבורג. אני מקווה שזלצבורג הוא מועדון שידוע בתור מועדון סבלני ומועדון שנותן את ההזדמנות ונותן את הקרדיט לשחקנים צעירים, כי הוא רוצה גם למכור אותם ברווח בהמשך, ואני מאמין שמתישהו כן, גם כן בדומה למנור, יקבל את ההזדמנות שלו, אבל אנחנו לא יודעים אף פעם מתי, וגם הוא לא ידע מתי. ובדומה למנור אבל שונה, ההבדל הוא שאוסקר גלוך צעיר בהפרש, הוא משחק בקבוצה של צעירים שאמורה לפתח אותו. מנור כבר הגיע ל-100% ביזנס בטוטנהאם, כי הוא משחק בקבוצה שכרגע המטרה שלה להגיע כמה שיותר גבוה בפרמייר ליג, והיא רוצה לנצח בכל מחיר. היא לא משחקת באירופה, וזה מגמות שונות לחלוטין, קבוצות שונות לחלוטין, סיטואציות שונות, אבל באיזשהו מובן דומות. תנו לי לדעת מה אתם חושבים בתגובות, חברים. תודה רבה שצפיתם לסרטון קצר שלצערנו היה פחות ניתוח טכני, פחות ניתוח של המשחק עצמו, אבל ניתוח של הסיטואציה. יאללה ביי.